ארוש, מה שלומך השבוע? לפני הבגרות בהיסטוריה או אחרי? תגידי לי, שכח? אין בגרויות חורף בנווה חנה. אני שונאת אותה! אני לומדת בנווה תרצה, נווה חנה. אני סתם לובשת חולצת פסים, כי זה יפה ונוח, ואת הכי יפה כשנוח לך. יש לנו כלוב, גם בחדה. לפחות יש פה אוכל, את עמיחי, הוא המורה האהוב עליי, מורה לחיים. אנחנו חברות של השישית, שישית שביעית. שירת צריכים שושה! אין לנו טיק טוק, רק אינסטגרם של השכבה, ואת הערוץ של אריק, שאנחנו יצרנו אותו, ולא נוש. סתם לוקחים עליו קרדיט. אני לא באה לאוריה. אוריה באות אליי כדי לגזול מהחדה. זה מעכב שידוך. אני יושבת כל יום אצל רוחמה, אני באה רק בשביל השוקולד, אבל רוחמה חושבת שאני פה לדיאלוג. בעצם, אני פה כדי ללמוד גמרא, כי גם בנות יכולות. מורכב לי עם המדשים ועם החניכים. מורכבות זאת אחריות. מי פה אחראי? הן מריצות אותי, אני מריצה אותם, מדריכה אותם. אני באתרוג, כי אני דוסה ומתחזקת. באתי כי חשבתי שיש שינה, אין שינה, אז מה? אני מעשנת, טונה, כי אני סחית. אני בארץ, אני מעריצה את המורים שלי, גם הם סחים. ארץ זה גם ריאלי, אני לא עושה ריאלי, כי יש לי כבר 5 יחידות, באדם אדמה. נכנסת למים בטיול שנתי, למרות שזה אסור, כי אני מתנחלת, וזה מגניב. סתם לא, פשוט רציתי לחזור מוקדם לארגן את השבת זכור. הראש קוראת לנו בנותינו, אני בכלל בת של מלך, אני גרה בארמון, ארמונו של מלך. מעניין. גם בנות יכולות. יש לי חברות מכל השכבות, כי הן גרות ביישוב שלי. אני גרה באפרת, זה יישוב, בגוש. כשאני אהיה גדולה אני רוצה להיות נעמת צליח, היא גרה בגבעה, בעצם גם אני גרה באחת, גבעת התמר. יש לי חבר, אין לי חבר, אני לא מדברת עם בנים, בנים מדברים איתי. אני באה לשבת זכור.